אז אני אסביר איך זה הולך להיות. בעצם כל ילד מקבל חישוק שהוא מדמה את ההגה. הגן שלנו הופך להיות כביש עם מסלול מוטורי שצריך לעבור בו, ולפי הצורות אנחנו נעים. תחילה יש לנו את העיגול ואת המשולש. עיגול, אור ירוק נוסעים, משולש עוצרים. הצורות הבאות זה כוכב וריבוע. כוכב וריבוע זה בעצם חבישת קסדה. נוסעים גם בקורקינט, נוסעים גם באופניים. זהירות בדרכים היא תקפה להכל. הצורות האחרונות זה בעצם הלב והברק. הלב והברק הם בקצב מהיר יותר, אז זה ידמה את הסירנות. זה סירנות, מרימים יד, עושים סירנות, ובברק הולכים אחורה, מפנים את הדרך. שכמובן מגיע רכב חירום כלשהו עם סירנה, אנחנו מפנים את הדרך. הסירנות הולכים אחורה. בואו נתחיל. מקווה שזה היה מובן. סירנות. סירנות. ונוסעים. עצור. נוסעים. עצור. נוסעים. עצור. נוסעים. עצור. חבישת קסדה. סירנות. והכל מההתחלה. פעם אחרונה. אני אריץ טיפה קדימה. וכולם הולכים למקום בחזרה לשבת. תודה רבה, אנחנו היינו אנחנו.